פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת ניצבים, שנת תשע"ה, הפרשה האחרונה שנקרא בעזרת השם בשנה הזו, וכמובן שהשיעור היום יעסוק בעניינים הקשורים לראש השנה והנלמדים מפרשת השבוע. אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם, כל איש ישראל, טפכם, נשיכם וגרך אשר בקרב מחניך, מחוטב עציך עד שואב ממך, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. אלה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעסוק בהם היום. ידוע לכולם דברי הזוהר, הזכרנו את זה כבר כמה וכמה פעמים. הזוהר כותב שאיפה שכתוב בתנ"ך ויהי היום, זה רומז לראש השנה. הזוהר מביא שתי מקורות, אחד מן הנביאים ואחד מן הכתובים. מקום אחד מופיע בספר איוב, ויהי היום ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם ויבוא גם השטן בתוכם. ויהי היום זהו ראש השנה, ויבואו בני האלוקים להתייצב על השם אל המלאכים המסנגרים, ויבוא גם השטן בתוכם, הוא המלאך המקטרג. מקור נוסף מופיע בדברי הזוהר, פסוק שמופיע אצל האישה השונמית בספר מלכים ב', כתוב בפסוק ויהי היום ויעבור אלישע אל שונם, ואחרי זה כתוב ויהי היום ויבוא שמה. אומר הזוהר, ההוא יומה יום טוב דראש השנה הווה. היום הזה שהגיע אלישע אל שונם היה ראש השנה. ויבואו בני האלוקים אילן רב רבין ממנן שליחן בעלמה לאשגחן באובדון דבני נשה. אומר הזוהר, אלה הגדולים ממנים שלוחים בעולם להשגיח על מעשי בני אדם. אם ככה, אומר לנו הזוהר, איפה שכתוב ויהי היום, הכוונה לראש השנה. אומר השפת אמת, כך מובא באמרי אמת בשמו, שפרשת השבוע שפותחת באתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, גם הפרשה הזאת, אף על פי שלא כתוב כאן ויהי היום, רומז לראש השנה. וזהו שנאמר בהמשך, לעוברך בברית השם אלוקיך ובעלתו אשר השם אלוקיך קוראת עמך היום. מה פירוש הדבר לעוברך בברית? אומר האמרי אמת, זה רומז למה שנאמר בגמרא במסכת ראש השנה, בארבעה פרקים העולם נידון, בראש השנה כל באי עולם עוברים לפניו כבני מרון, שנאמר היוצר יחד ליבם והמבין אל כל מעשיהם. לכן כתוב לעוברך בברית. אנחנו נבחנים בראש השנה עד כמה אנחנו נאמנים לברית שקראתנו עם הקדוש ברוך הוא בהר סיני בקבלת נעשה ונשמע, וזהו המבחן שנבחן על ידי הקדוש ברוך הוא בראש השנה. אבל המילה ניצבים היא גם מילה, לא רק המילה אתם ניצבים היום, המילה היום מסמלת ראש השנה, גם המילה ניצבים מסמלת משפט, כמו שכתוב בפסוק אלוקים ניצב בעדת כל. הקדוש ברוך הוא בשעה שדיינים דנים, הקדוש ברוך הוא נמצא איתם ביחד. יוצא שהמילה ניצבים קשורה ומחוברת לעניינים של יום דין. אלה הדברים שרבותינו לומדים כאן בפרשה הזו, ההכנה שלנו לקראת יום הדין. אבל הנושא שהיינו רוצים לעמוד זה דווקא הפסוק הבא, חוץ מהמילה אתם ניצבים היום. מהו הפסוק הבא? התורה מונה מי עומד לדין, ראשיכם, שבטיכם, זקניכם ושוטריכם. לא רק האנשים הזוטרים, גם האנשים הבכירים בעם ישראל
שזה ראשיכם ושבטיכם וזקניכם ושוטריכם, כולם עומדים בדין. אין אחד שיכול להימלט מן הדין, כולל מנהיגי ישראל, כולל כל הרבנים, כולם עומדים לדין. ובהמשך עוסקת התורה באנשים נוספים, טפכם, גם הילדים, נשיכם, גם הנשים, וגם גרך אשר בקרב מחניך, גם הגרים שהתקרבו לעם ישראל. מחוטב עיציך עד שואב מימיך. מה זה מחוטב עיציך עד שואב מימיך? מאיפה הגיע לעם ישראל חוטבי עצים ושואבי מים? מאיפה הם הגיעו לעם ישראל? אומר רש"י במסכת, אומר רש"י כאן בפרשה, על בסיס מה שנאמר בגמרא במסכת יבמות, אומרת הגמרא שהגיעו כנענים להתגייר, ומשה רבינו הפך אותם להיות שואבי מים וחוטבי עצים. עד עכשיו בתורה לא מוזכר שום דבר מחוטב עציך עד שואב ממך. זה מופיע בגמרא פעם ראשונה שנחשפים שהגיעו לעם ישראל גרים כנענים, ומשה רבינו גייר אותם והפך אותם להיות חוטבי עצים ושואבי מים. רבותיי, אני לא נכנס לשאלה, וזאת שאלה, בשביל מה צריכים לשאוב מים במדבר? במדבר היה בעירה של מרים, בעירה של מרים סיפק מים לכולם. מי צריך לשאוב מים? אין שם בעירות. מהבאר בעירה של מרים לא צריכים לשאוב, המים נשפכו החוצה ועברו ליד כל המחנות של עם ישראל. אז לא צריכים לשאוב. בשביל מה צריכים לחטוב עצים? במדבר צומחים עצים, מה זה אריזונה? מה יש במדבר? במדבר יש חול וחול, אנחנו רואים מה יש במדבר. ראינו בשלושה הימים האחרונים, איזה, ברוך השם, איזה חול נפלא יש במדבר כשהוא מחליט לבקר כאן בארץ ישראל פתאום. אז מילא, מה יש שם לחטוב עצים? איזה עצים? איפה צומחים שם עצים? שצריך לחטוב אותם. טוב, אז כמובן שהדברים האלה צריכים ביור. בעזרת השם יש שבת ארוכה, כדאי לנצל כל רגע בלימוד תורה בשבת הזאת. השבת האחרונה של השנה מחפרת כל השנה כולה. אז אדם שברוך השם חרפ יותר מדי במהלך השנה, שיעשה עכשיו תשובת המשקל וינסה להישאר מה שיותר ער בשבת הזאת, ולזכות למה שיותר שעות של תורה בשבת האחרונה של השנה. מחוטב עציך עד שואב ממך. אז רבותינו שואלים, מאיפה הגיעו דבר ראשון חוטבי עצים ושואבי מים? שאלה מספר אחת. שאלה מספר שתיים, מה זה מעד? מעד אתה אומר, מהשופטים עד שואבי המים, מהעורכי דינים עד חוטבי עצים, זה מעד. אבל שאתה מביא שניים שהם אותו דבר, מה שייך לומר מעד? צריך לומר, חוטבי עציך ושואב בהם ממך, ו... אז יש כאלה שרצו לתרץ, שהגמרא במסכת מגילה אומרת מהודו ועד כוש. שואלת הגמרא, הודו ועד כוש הם שניהם אחד ליד השני, זה כמו שתגיד שהוא שלט מבני ברק עד רמת גן, זה אותו דבר. אז מה אתה אומר מהודו ועד כוש? אומרים חז"ל, כמו שהוא שלט מהודו וכוש הם סמוכים אחת לשנייה, ככה הוא שלט על כל העולם. זה היה מחרוזת, נפתחה בהודו, עשו סיבוב שלם של כל העולם והגיע חזרה לכוש. אז ככה פירוש הדבר, מחוטב עציך עד שואב ממך, מצד אחד עושים את כל הסיבוב ומגיעים לצד השני. פירוש יפה. בספר תחלת מרדכי הוא רוצה לומר שקרה דברים מסוימים בפרשיות האלה לפני שמשה רבינו מסתלק מן העולם. משה רבינו עומד להסתלק מן העולם ומעביר את ההנהגה ליהושע בן נון. בפרשת וילך, שנקרא בעזרת השם בשבת תשובה, נאמר שהקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו וירד עמוד הענן על פתח אוהל מועד. שואל הרמב"ן, למה זה ירד על פתח אוהל מועד? למה לא בתוך האוהל? למה זה על הפתח? אומר הרמב"ן שליהושע היה אסור להיכנס לאוהל מועד. כאשר שרתה שם השכינה, רק משה רבינו יכל להיכנס. אבל היות וזה היו בערוב ימיו של משה רבינו, וכביכול היה מה שנקרא בשפה שלנו חפיפה בהנהגה, הקדוש ברוך הוא דיבר עם משה רבינו על הפתח של האוהל. מה קרה? בינתיים כשזה היה על הפתח יכל גם יהושע בן נון
לשמוע מה שהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבינו. לכן מדגישה התורה כאן, ויעמוד עמוד הענן על פתח אוהל מועד. אומר הספר תכלת מרדכי, על פי זה תבין שימיו שהאחרונים של משה רבינו היה ימים של פתיחת המחיצות, החציצות שהיה בין משה ליהושע. בהנהגה נפתחו, יהושע מתחיל לשמוע כשהקדוש ברוך הוא מדבר עם משה רבינו. כך אותם חוטבי עצים ושואבי מים לא הורשו להיכנס לתוך כרם ישראל. הם שעו מחוץ למחנה, מחוץ לעננים, ביחד עם הערב רב. משה רבינו לא נתן להם להיכנס. אבל היות ועכשיו עומדים להיכנס לתוך ארץ ישראל, ובארץ ישראל ייכנסו גם החוטבי עצים וגם השואבי מים, גם הם ייכנסו. אם גם הם נכנסים לארץ ישראל, לא צריך יותר את החיץ הזה. כשמשה רבינו בא עכשיו לדבר איתם, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, זה פעם ראשונה שמשה רבינו מכניס לתוך מחנה ישראל גם את החוטבי עצים וגם את השואבי מים, כי עד עכשיו הם היו מחוץ למחנה. לכן הם מוזכרים כאן פעם ראשונה. כשהם הגיעו לא הכנו שם כנעם ישראל, הם היו מחוץ למחנה, מחוץ לעננים. היות והפעם הראשונה שהכניסו אותם זה היה כאן, לכן נאמר כאן, מחוטב עציך עד שואב ממך. אנחנו רוצים ללכת לתשובה נוספת. אנחנו נכנסים בעזרת השם, מה שנקרא בשפת העם, לישורת האחרונה לפני ראש השנה. מה נשאר לנו? 70 שעות עד כניסת היום הגדול. אנחנו כבר לא מונים ימים, אנחנו כבר מונים שעות. 3 ימים יש לנו עד כניסת אותו יום גדול שהוא הראש לכל השנה, וכל מה שקורה בשנה הכל נמצא בתוך הראש הזה. ולכן היינו רוצים לעמוד על עניין ראש השנה שרמוז באתם ניצבים היום כולכם, כאשר מחוטב עציך עד שואב ממך, פירושם של דברים שימי הדין מתחילים בחוטב עציך ומסתיימים בשואב מימך. פירושם של דברים, חוטב עציך זה יום ט"ו באב. ט"ו באב, אומרת המשנה במסכת תענית דף חבב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים. שואלת המשנה, הגמרא, בישלמה יום הכיפורים מובן? יום מחילת עוונות מובן, זה יום של קבלת לוחות שניות מובן, אבל מה יש לנו? שואלת הגמרא בט"ו באב. אז הגמרא מביאה רשימה שלמה של דברים, קלו מתי מדבר מלמות. אחד הדברים שרבותינו מונים זה שהפסיקו לכרות עצים למערכה. יוצא שיום הפסקת כריתת עצים למערכה הייתה בט"ו באב. יום הדין מתחיל ביום הזה. למה יום הדין מתחיל ביום הזה? א', כי נפסק להלכה שאדם שולח לחברו איגרת החל מט"ו באב, שיכתוב באיגרת כתיבה וחתימה טובה. היום אין איגרות, אף אחד לא שולח איגרות. פעם שאנחנו היינו ילדים בכל פינת רחוב היה אחד עומד עם עגלה מוכר שנה טובה עם כל מיני קישוטים ואיורים עם יונים וברווזים וכל מה שאתם רוצים. היום אף אחד לא שולח איגרות, הכל במייל, הכל בוואטסאפ, בכל מיני דברים. אין לנו היום שום קשר עם העניין הזה של שנות טובות. בכלל אנשים ממעטים לדבר אחד עם השני, ודאי לא לכתוב אחד עם השני. השבוע נסעתי באיזשהו מקום למסור דרשה, ומה לעשות, עדיין אין לי ווייז באוטו. בעזרת השם, באוטו החדש אמרו לי שיש כבר ווייז, אבל באוטו הזה עדיין אין לי ווייז. הגעתי למקום, הסתובבתי מסביב לעצמי ולא מצאתי איפה אני צריך להיכנס. אני מצפצף לרכב שעומד לידי, סופר לו, אומר, סליחה, איפה זה רחוב זה וזה? אז לא פתחת, אמרתי, ערב טוב, אולי אתה יודע איפה רחוב זה וזה? אז הוא שואל אותי, מה, אין לך ווייז? שאלה, אמרת לו, אין לי, אבל דבר ראשון, רציתי לדבר איתך. תגיד, מתי פעם אחרונה מישהו פנה אליך לשאול אותך איזה רחוב זה? ראית פעם יהודי אומר לך ערב טוב, לא שווה שאין לי ווייז? מישהו אמר לך ערב טוב היום? אף אחד לא אמר לך ערב טוב. בא בן אדם אומר לך ערב טוב, על הדבר הזה לבד אתה צריך שלא יהיה לך ווייז. מדברים אחד עם השני.
פעם שלחו שנות טובות, היה איזשהו שיח, אין היום לא זה ולא זה, ברוך השם. אומר לנו שנה ברורה, ואדם שולח איגרת לחברו החל מטו באב, יכתוב כתיבה וחתימה טובה. דבר נוסף, מביא בהלכה שיש מנהג להתענות 40 יום לפני יום הכיפורים. 40 יום צריך להתענות לפני יום הכיפורים. לא מדברים על דורנו שלנו, הדור שלנו דור חלש. בטח יש כמה יהודים בסייעת הדשמיה שמחזיקים את הדור סביב העניין הזה. אבל הדור שלנו דור חלש. אומר המשנה ברורה, אלה שנוהגים להתענות ב-40 יום לפני ראש השנה, 40 יום לפני יום הכיפורים, יתחילו להתענות מתי? החל מטו באב. למה? כי אם לא תתחיל מטו באב, אין לך 40 יום שאתה יכול להתענות. כי בשבת אתה לא מתענה, וביום שישי אתה לא מתענה, וראש חודש אתה לא מתענה, ושני ימי ראש השנה אתה גם לא מתענה. אתה עושה חשבון. אם אתה רוצה להספיק 40 יום, אז מילא 40 יום מתחילים מטו באב. אז מילא התעניות של 40 יום ההכנה לקראת יום הכיפורים, מתי מתחילה? בטו באב. אם ככה ימי הדין מתחילים מטו באב, וראיתי בכתבי רבי צדוק הכהן מלובלין שאומר שזה 40 יום קודם תחילת בריאת העולם, כי העולם התחיל להיברות בחפי בחודש אלול, ו-40 יום קודם לכן זה טו באב. והיות ובריאת העולם הייתה במידת הדין, כמו שנאמר בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז 40 יום קודם לכן כבר אנחנו מתכוננים על ידי טו באב, תחילת התעניות, תחילת ההכנה לקראת הימים הנוראים. אם ככה בסייעת הדשמיה, טו באב תחילת הימים הנוראים. מתי הם מסתיימים? הימים הנוראים מסתיימים בהושנה רבה. אומר הזוהר, הזמן שבו נמסרים פסקי הדין לשלוחים, הרי כשנכתב פסק דין אמרנו, הבאנו את הירושלמי, שהקדוש ברוך הוא כותב פסק וכתוב עליו חותמו אמת, זה נמסר ליד השלוחים, זה נמסר ביד מה שנקרא בשפה שלנו הוצאה לפועל. מתי זה נמסר להוצאה לפועל? אומר הזוהר הקדוש, הושנה רבה. הושנה רבה הוא היום האחרון לנסך מים על המזבח. כל חג הסוכות היו מנסכים מים על המזבח. היום האחרון לניסוך המים, שהיו שואבים מים ומביאים אותו, לנסך אותו על המזבח, היה ביום הושנה רבה. אם כך היום הדין מתחיל מחוטב עצך, מהיום שבו התחיל התעניות, התחיל ההכנה לימים הנוראים של 40 ימים, מתחיל ממתי? מחוטב עצך טו באב, ומסתיים בשואב ממך, שואב ממך הכוונה להושנה רבה. עד כאן יסוד נפלא שבא לבאר, אתם ניצבים היום כולכם לפני השם אלוקיכם, ניצבים לדין בראש השנה. ממתי מתחיל ההכנות לראש השנה? מטו באב, ומתי הוא מסתיים? בהושנה רבה. בעצם הושנה רבה הוא הסיום של 51 ימים מראש חודש אלול. לכן ביום הזה אנחנו חוזרים כל כך הרבה פעמים על המילה נע, הושנה, הושיענה, נע, כל הזמן נע, זה 51 ימים. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה לעמוד על דבר נפלא שמביא הבאר משה מאוז'רוב בפרשת השבוע, בשילוב דברים של הרמה מפנו ועשרה מאמרות, מאמר חיקור דין. אומר הרמה מפנו, כפי שמבאר אותו הבאר משה מאוז'רוב, מחוטב עיצך עד שואב ממך, מאברהם אבינו שהוא היה חוטב עצים הראשון, ועד אליהו הנביא שהוא השואב מים הראשון. אני מדבר הראשון, זה מה שכתוב בתורה. אני מתאר לעצמי שגם נוח חטב עצים כדי לעשות את הטבע. אני מדבר מה שכתוב בתורה, ויבקע עצי עולה, אברהם אבינו ביקע עצים, אז חוטב עציך שמופיע ראשון בתורה הוא אברהם אבינו. והבוקע השואב מים הראשון שמופיע בתנך הוא אליהו הנביא. איפה מופיע? בהר הכרמל. ויומר מלאו ארבעה קדים של מים. בשביל מה הוא צריך קדים של מים? הולכים להקריב שם פרים. אומרת הגמרא, מסכת יבמות, דף כ"ב, מופיע ברש"י שם, רצה אליהו להראות כמה הנס גדול, כי בדרך כלל אש לא יכולה לחלות מים. אדרבה, המים מכבים את האש. וכאן אליהו ביקש לשאוב מים, וירדה אש מן השמיים, ושרפה את המים. המים לא חיבו אותה. אומרת הגמרא במסכת יומא דף כ"ב, ישנם שישה סוגים של אש. יש אוכלת ואינה שותה, יש שותה ואיננה אוכלת, יש אוכלת ושותה,
ויש אוכלת לחים כיבשים, ויש דוחה אש, ויש אש אוכלת אש. אומרת הגמרא, אוכלת ושותה, איזה אש גם אוכלת וגם שותה? זה האש של אליהו הנביא, גם אכלה את הקורבנות וגם שתתה את המים. עד יש אש שגם אוכלת וגם שותה, כדי להראות לנו שהאש הזו הייתה אש של נס, כי בדרך כלל המים מכבים את האש. אם ככה אליהו נחשב כשואב מים, עד יש לנו מחוטב עיצך אברהם אבינו, ועד שואב ממך אליהו הנביא. אומר הספר באר משה מאושרו, דע לך שאברהם אבינו עד אליהו זה המעגל המושלם של המאמינים לקראת ביאת משיח. כי אברהם אבינו הוא הראשון למאמינים, הוא הראשון שהפיץ את דבר השם בעולם. אברהם הוא אבי, הוא נקרא אברהם העברי, כל העולם מן העבר האחד ואברהם מן העבר השני, והוא מפיץ את דבר השם בעולם. האחרון שילקט את הנשמות העשוקות של האנשים שחדלו להאמין לקראת בואו של משיח, כשמשיח יכירו כולם את כוח מלכותך, יכירו וידעו כל יושבי תבל כי לך תיכה כל ברך, זה יהיה כשיבוא משיח בן דוד, כולם יכירו בזה. אבל עד אז יבוא אליהו הנביא. מה נאמר אצל אליהו הנביא? הנבואה האחרונה שמופיעה בספר מלאכי, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. זאת אומרת, תחילת יסוד האמונה מתחיל אצל אברהם אבינו, והסיום של האמונה להבאת העם לאמונה שלמה בבורא יתברך יהיה אצל אליהו הנביא. עד כאן הדברים שאומר הבאר משה מאושרו, והוא ממשיך לעסוק בכל מיני רעיונות נפלאים. הוא רק אומר דבר חידוש שמופיע ברמה מפנו, שגם בעקידה השתתף אברהם אבינו, בעקידה השתתף אליהו הנביא. איך אליהו הנביא השתתף, איפה הוא מצא אליהו הנביא להשתתף בעקידה? כתוב בפסוק, ויקח את העיל, עיל אותיות אליה, וזה נאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. אז ממילא גם אליהו הנביא היה שם. אומר הבאר משה מאושרו, היכולת של עם ישראל לעמוד בניסיונות הקשים, הכל בא מזכות העקידה. העקידה זה הישור שלנו. ולכן אומר רבי חיים מוולוז'ין, לכן נאמר במשנה באבות בפרק ה', עשרה דורות מנוח ועד אברהם ועשרה ניסיונות נתנסה אברהם אבינו. למה כאן מופיע פתאום השם אבינו? אומר רבי חיים מוולוז'ין, כי אברהם הוריש לנו, נתן כוח של האב בבנים כדי לעמוד בניסיון של עקידה, הכל קיבלנו מאברהם אבינו. והרב שך זכר צדיק לברכה תמיד היה מביא בישיבה את הגמרא במסכת גיטין, אומרת הגמרא שחנה אחרי שהרגו לה את הילד השביעי אמרה, לך אצל אברהם אבינו ואמור לו, אתה אקדת מזבח אחד ואני אקדתי שבעה מזבחות. שאל הרב שך, מה הוא רצה לומר בזה? אמר הרב שך, הוא רצה לומר דבר אחד, אמרה חנה, לך לאברהם תגיד לו, זה שאתה אקדת מזבח אחד נתן לי את הכוח להתמודד עם שבעה מזבחות. אז אברהם השריש בנו את הכוח של המסירות נפש. אומר הבאר משה מאושרו, והכוח הזה ילווה אותנו בעזרת השם עד אליהו הנביא, שעליו נאמר והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. מה כל זה קשור לראש השנה? בסייעתא דשמיא ביום שני א' דראש השנה וביום שלישי ב' דראש השנה, כל עבודת היום סובבת סביב עקידת יצחק. זה עבודה. העבודה מתחילה החל מתקיעת שופר. לאלה שנוהגים לאכול ראש של עיל, זה גם כדי להזכיר את עקידת יצחק. תקיעת שופר, אומרת המשנה, כל השופרות כשרים, אפשר להשתמש בכל שופר. אתה לוקח מכל מיני בהמות, אתה יכול להשתמש חוץ משל פרה. אף על פי שכל השופרות כשרים, מכל מקום, אומרת הגמרא, אמר רבי אבאו, אמר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של עיל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם, כי לא עקדתם עצמכם לפניי. רבותיי, העקידה הייתה בראש השנה. אומרים חז"ל בבראשית רבה, מביאים חז"ל בפסיקתא, אשר יאמר היום בהר השם יראה. מה זה אשר יאמר היום בהר השם יראה? היום זה ראש השנה. ראש השנה זה היום שבו עקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח. אומרים חז"ל בבראשית רבה, אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם,
כשם שהיה לי מה להשיב לך בשעה שאמרת לי קח נא את בנך את יחידך אשר אהבת, ולא אמרתי אף מילה אלא סגרתי את הפה שלי כמו אילם. יכלתי להגיד לך, ריבונו של עולם, איך יכול להיות שאתה אומר לי לקחת את הבן שלי ולהעלות אותו לעולה, כאשר אמרת לי כי ביצחק יקרא לך זרה? סגרתי את הפה, לא אמרתי כלום. ריבונו של עולם, בא השטן ואמר לי, מה אתה עושה? אתה הולך לשחוט את הבן שלך, הקדוש ברוך הוא יתבע אותך שהרקת את הבן שלך. סתמתי את האוזניים שלי ולא שמעתי מה הוא מדבר, והייתי גם כחרש וגם כאילם, אומר דוד המלך בתהילים, ואני כחרש לא אשמע וכאילם לא יפתח פיו. אומר אברהם אבינו, אני במיום של העקדה עשיתי את עצמי גם כמו חרש, גם כמו אילם. אז ריבונו של עולם, כשיהיו בניו של יצחק נידונים לפניך ביום זה, ראש השנה זה היום שאתה דן אותם, אמרת כבר לאדם הראשון, מראשית כזאת הודעת ומלפנים אותה גילית, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, ואמרת לאדם הראשון במפורש, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה, כך יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה. וביום הזה הבאת אותי אל העקדה. אז ריבונו של עולם, תזכור שסתמתי את האוזניים ולא פתחתי את הפה. כשיבואו המקטרגים לקטרג על בניו של יצחק אבינו, ריבונו של עולם, כשם שדיממתי ולא השיב אותיך, כך אתה לא תשים לבך לדברי המקטרגים. יבוא המקטרגים לקטרג על עם ישראל, ריבונו של עולם, אל תשמע אותם ואל תענה להם בכלל. בקשתו של אברהם אבינו בזכות העקידה. אומרת לנו הגמרא, כל השופרות כשרים, אבל תיקח שופר של איל. למה? תיקח שופר של איל, אמר הקדוש ברוך הוא, תיקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם. ומעלה אני עליכם, כי לא עקדתם עצמכם לפניי. אומר המדרש בפרשת אמור, אומר המדרש, אשרי העם יודעי תרועה, השם באור פניך יהלכון. שואל המדרש, אשרי העם יודעי תרועה? רק הם יודעים לתקוע, עם ישראל? אם תיקח את הקרנות האלה, תיתן את זה להודי, הוא לא יודע לתקוע. תיתן את זה לתאילנדי, הוא לא יודע לתקוע. כמה שופרות וכמה בוקינוס וכמה חצוצרות יש להם, שואל המדרש. מה הבעיה? כלי נשיפה? רק עם ישראל יודעים לתקוע? אומר המדרש, אשרי העם יודעי תרועה. אשרי העם שיודעים לפתות את בוראם בתרועה. עם ישראל יודע לפתות את הקדוש ברוך הוא. איזה פיתוי? מה הפיתוי? תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקידת יצחק בן אברהם. רבותיי, לא היינו עומדים בדין בלי העקדה. אנחנו קוראים ביום השני של ראש השנה, שואלת הגמרא מסכת מגילה דף למד א', מה מפטירים ביום ב' ראש השנה? אומרת הגמרא, הבן יקיר לי אפרים. למה? משום זכור אזכרנו ורחם הרחמנו. הפסוק שמופיע בסוף ההפטרה, הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו עוד, על כן המו מאי לא רחם הרחמנו, נאום השם. מה זה זכור אזכרנו רחם הרחמנו? זכור אזכרנו, אני אזכור את עקדת יצחק ובזה רחם הרחמנו. במה? בעקדת יצחק, בתקיעה בשופר של איל. יוצא שהשופר של איל הוא נותן לנו את הכוח לעמוד בדין. אם אלה הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להבין, לא רק שבהפטרה אנחנו קוראים, גם בתפילה בסדר הזיכרונות אנחנו מזכירים את הפסוק הזה, הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, כי מדי דברי בו זכור אזכרנו עוד. זה מופיע בסדר הזיכרונות, הקדוש ברוך הוא זוכר אותנו. שואל הדעת כלים מבעלי התוספות, מה פתאום כנסת ישראל קוראים לה אפרים? למה לא קוראים לה מנשה? למה לא קוראים לה זבולון? למה לא קוראים לה יששכר? מה פתאום השם נבחר דווקא אפרים? אומר הדעת כלים מבעלי התוספות, אפרים זה לא שם, אפרים זה מצב, אפרים זה חיבור של פעמיים אפר. אפרו של אברהם אבינו שאמר ואנוכי אפר ואפר, ואפרו של יצחק אבינו שצבור לפני הקדוש ברוך הוא. אפרים זה אפריים, פעמיים אפר.
האפר של יצחק אבינו צבור לפני הקדוש ברוך הוא. אומר רש"י בפרשת בחוקותיי, לכן לא מופיע זכירה אצל יצחק אבינו. נאמר זכירה אצל אברהם, נאמר זכירה אצל יעקב, ואף את בריתי יצחק אזכור, לא מופיע וזכרתי, ואף את בריתי יצחק ובריתי אברהם אזכור וארץ אזכור. אומר רש"י, למה אין זכירה אצל יצחק? הוא לא צריך לזכור אותו, האפר טמון ליד המזבח, ליד הקדוש ברוך הוא, ליד כיסא הכבוד. אז מי צריך לזכור? הוא כל הזמן נמצא שם, התמונה נמצאת. יוצא שמה שנמצא אצל הקדוש ברוך הוא, מה שמעורר רחם הרחמנו, מה זה? זכור אזכרנו. הזכירה שזוכר הקדוש ברוך הוא את העקדה, זה מביא עלינו רחמים. אומר הקדוש ברוך הוא, תקעו לפניי בשופר של איל, כדי שאזכור לכם עקדת יצחק בן אברהם, ומעלה אני עליכם כאילו עקדתם עצמכם לפניי. רבותיי, ביום הראשון של ראש השנה הולכים לתשליך. לאיפה הולכים לתשליך? לנהר שיש בו דגים, אם אפשר. אם אי אפשר אז אי אפשר, אבל אם אפשר ללכת לנהר שיש בו דגים, עדיף ללכת. הולכים לירקון, שגרים בטבריה הולכים לכינרת, נהר שיש בו דגים, לים. אבל יש כאלה שמביאים קרפיונים, שמים אותם בתוך הרגז, בתוך דלי, הם מתים עוד לפני שמצליקים להגיד עליהם תשליך. הם מתים ממצוקת חמצן וכדומה, צריך לקחת כמה וכמה כדי שלא ייווצר מצב שכולם ימותו עד ראש השנה. מה יהיה בדגים? אז כתוב בחז"ל שהסיבה שהולכים לנהר שיש בו דגים, כי בשעה שאברהם אבינו הלך לעקידה, בא השטן ועשה לו נהר עם דגים. עשה לו נהר ואברהם לא יכל לעבור את הנהר. הגיעו למים עד הגרון, צעק אברהם אבינו, הושיעני ריבונו של עולם, כי באו מים עד נפש. כדי לעורר את הזכות הזאת שאברהם אבינו בעקידה ניסה השטן לחסום אותו, הולכים לנהר עם דגים כדי לעורר את הזכות של העקידה. גם זה זכות של העקידה. רבותיי, לא רק זה ולא רק זה ולא רק זה, ישנו מנהג שנוהגים, מי שהיה פעם ליד השולחן של הבעל תוקע, ליד הבמה, בשעה שהבעל תוקע עולה לבמה כדי לתקוע, יש על השולחן 3, 4, 5 שופרות. אחד שהוא תוקע ו4 למשק לשעת חירום. אם חס וחלילה נתקע, לא יוצא קולות. הולך בעל התוקע, מכסה את כולם, את כל השופרות. למה, איפה מצאת שמכסים מצווה? בהקדה מקדש, אז הוא מכסה את החלות, כדי שהחלות, אתה צריך לקדש על החלות, כי לחם, החיטה קודמת לגפן. לכן, בקידוש מכסים, אבל למה לכסות? מישהו מכסה את הלולב? מישהו מכסה את התפילין? למה לכסות את השופר? הרבה סיבות בדבר. אומר המטה אפרים, אתה יודע למה מכסים את השופר? משום שכתוב בפסוק, ויבן אברהם את המזבח ויערוך את העצים. שואל המדרש, ויבן אברהם את המזבח? איפה יצחק? אברהם בן 137, הוא צריך לאסוף אבנים כדי לעשות מזבח? יצחק אבינו בן 37, שהוא יאסוף אבנים. אומר המדרש, לא נתן לו יברא יצחק אברהם אבינו ליצחק לגעת באבנים. אמר לו, הנה יש כאן קופסה ששם היה עצים, והמאכלת, כנס לקופסה ותשב שם עד שאני גומר להכין את המזבח. למה? אומר המדרש, אמר לו אברהם, אם אתה תתחיל לאסוף אבנים, יבוא השטן, אתה תרים איזה אבן אחת, הוא ידאג שאתה תיפול, ואת תקבל שבר ברגל. אם יהיה שבר ברגל, מה תהיה התוצאה? אתה פסול לקורבן. אז בבקשה, כנס לקופסה, תשב שם עד שאני גומר. כדי לתאר את זה, לעורר את הזכות הזאת בעקידה, מה עושים? מביאים שופר, קרן של איל, ומכסים אותו. ריבונו שם, תזכור שאברהם אבינו כיסה את הבן שלו לפני העקידה, כדי שלא ינזק. רבותיי, אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אנחנו רוצים קצת להגיע ליסוד נפלא ביותר. אמרנו בשם הרמה מפנו, מה שאומר הרמה מפנו, מחוטב עיציך עד שואב ממך, חוטב עיציך זה אברהם אבינו, ושואב ממך זה אליהו הנביא. אני רוצה לומר, לא רק שחוטב עיציך זה אברהם אבינו, גם שואב ממך זה אברהם אבינו. לא רק בגלל הבארות שאברהם אבינו חפר בכל מקום ומקום, כדי שאנשים יהיה להם מים לשתות, הוא הראשון שחפר בארות כדי להפיץ את דבר השם בעולם. המושג של חוטב עיציך למען קידוש השם,
הביא גם את שואב מימך של אברהם אבינו. מה עשה אברהם אבינו? בשביל מה הוא חפר בארות? אברהם אבינו עובד בחברת מקורות, עובד במי ברק, בשביל מה הוא חופר בארות? אומרים רבותינו, אמר אברהם אבינו, אני יטיב לאנשים, אנשים יברכו שהכל נהיה מדברו, אנשים יברכו בורא נפשות. הוא שם שם פליירים עם שיעורים, וכל מי שבא, מה יש לו לעשות? קרא בינתיים חומר, הקים שם מקומות להפצת תורה. מה עשו הפלישתים? הפלישתים הלכו וסתמו לו את זה, כדי שלא תהיה הפצת תורה. זה מה שעשו. אז אברהם אבינו הוא חוטב עצים וגם שואב מים, אבל לא רק שם. אם אמרנו ששואבי מים הכוונה להושנה רבה, אומר המתה מוישה, כל ההושנה רבה שניתן לנו צ'אנס נוסף אחרי יומיים של ראש השנה ועשרת ימי תשובה עם יום הכיפורים, עבר סוכות, ניתן לנו צ'אנס אחרון להתעורר לתשובה, צ'אנס אחרון לשנות את רוע הגזרה. מתי? הושנה רבה. מה יש בהושנה רבה? אומרים חז"ל, המתה מוישה מביא את זה, אומר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אתה יחיד בעולמי ואני יחיד בעולמי. אני אקרא את הנוסח. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אני יחיד ואתה יחיד, אתן לבניך יום המיוחד לכפר עוונותיהם וזהו ראש השנה. פירוש, שמי אהיה גימטריה 21 ואתה הדור ה-21 מבריאת העולם, 10 דורות מאדם ועד נוח, 10 דורות מנוח ועד אברהם, והושנה רבה 21 ימים לחודש תשרי. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם, אם אין כפרה לבניך בראש השנה, יהיה ביום הכיפורים, ואם לאו, יהיה בראש השנה. וזהו אחדותו של מי שמי, וזהו שנה רבה. יוצא שגם מחוטב עציך של ט"ו באב, ושואב ממך של הושנה רבה, הכל קשור לאברהם אבינו. יוצא שהימים האחרונים, מתחילתם, הימים הנוראים, מתחילתם ועד סופם, הכל סביב אברהם אבינו. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד על יסוד נפלא ביותר לפני שניכנס להסביר את ענייני ראש השנה. מה השאלה? נכון? אז מה אתה שואל או אומר? אוקיי, חשבתי שאתה שואל. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבותיי, בואו ניכנס קצת יותר עמוק ונגיע לראש השנה. ראש השנה בנוי כולו על הקידה. שופר של איל, שוב פעם מגיע סדר הזיכרונות. הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, פעמיים אפר. מה מבקשים בסדר הזיכרונות? אלוקינו ואלוקי אבותינו זוכרנו בזיכרון טוב לפניך, ופוקדנו בפקודת ישועה ורחמים משמי שמי קדם. וזכור לנו השם אלוקינו את הברית ואת החסד ואת השבועה אשר נשבעת על אברהם אבינו בהר המוריה, ותראה לפניך עקידה שעקד אברהם אבינו את יצחק בנו על גבי המזבח, לעשות רצונך בלבב שלם, וכבש רחמיו לעשות רצונך בלבב שלם. כן ירבשו רחמיך את כעסך מעלינו ובטובך הגדול וכולי. כל הבקשה שלנו בסדר הזיכרונות בנוי על עקידה. רבותיי, אנחנו רוצים לעמוד על הערה נפלאה. אם אומר לנו הרמה מפנו, אומר הבאר משה, מחוטב עציך יום הדין מתחיל בחטיבת העצים ונגמר בשאיבת המים, הייתי רוצה לעמוד על עומק הדברים כפי שאני חושב. רבותיי, למה התורה מספרת לנו שאברהם בקע עצים? למה זה נפקא מינה לנו שאברהם השכים בבוקר? מה חשבת? מה חשבת? שאברהם אבינו לא ישן בלילה? מה זה וישכם אברהם בבוקר? אומרת התורה, וישכם אברהם בבוקר ויחבוש את חמורו, ואברהם מבקע צעולה, ואברהם הולך עם הבן שלו להר המוריה. מגיעים להר המוריה,
הוא שם את הבן שלו בארגז, הוא בונה את המזבח. שואל הגאון מווילנה, למה התורה מפרטת את הפרטים האלה? שאברהם ביקיע הצעולה, למה נפקא מינה? ביקיע, לא ביקיע, לקח קרשים. ביבקע הצעולה זה המהות של אברהם אבינו בעקידה. למה? משום שבעקידה אין לאברהם אבינו ברירה. למה אין לו ברירה? כיוון שהקדוש ברוך הוא אומר לו, קח את הבן ותשחוט אותו. אם הוא לא ישחוט אותו, מה תהיה התוצאה? הקדוש ברוך הוא יכול לקחת את הנשמה של יצחק אבינו בלי שאברהם ישחוט אותו. אז אם אומר לך לשחוט, תשחוט. אבל זה שאברהם אבינו לקח את הגזרי עצים ובקע אותם, זה הקדוש ברוך הוא לא אומר לו. ואם אברהם היה רוצה למשוך את העקידה, הוא יכל למשוך את העקידה חצי שנה בלי בעיות. איך? הוא היה יוצא לדרך, אומר הרמב"ן, בלי עצים. בלי עצים. קדוש ברוך הוא אמר לקחת עצים? לא. קח את בנך ועלהו לעולה. מגיע לאיפה שמגיע בהר המוריה, מחפש עצים. אין עצים. אין. גם אם יש עצים, מתי העקידה? בראש חודש תשרי, ראש השנה. בראש השנה כבר תש כוחה של חמה. אז מה יש בתוך העצים? תולעים. אם יש תולעים, אי אפשר להקריב אותו. הולך אברהם להר המוריה, מחפש עצים, לא מוצא, מה עושה? חוזר הביתה. אומר ריבונו של עולם, הלכתי, אין עצים. אני מבטיח ריבונו של עולם, מיד אחרי פסח בעזרת השם, שוב תהיה כוחה של החמה חזק, נלך להר המוריה, נחפש עצים לתולעים. הלכתי, לא מצאתי. הולך אברהם אבינו ושם את יצחק אבינו בקופסה, אומר המדרש. למה? אומר, אם אתה תבנה את המזבח, אתה יכול ליפול לשבור את הרגל. עד הרבה. ילך יצחק ישבור הרגל. ואז מה נרוויח אם הוא ישבור הרגל? ילך לתרם. ואחרי זה יעשו לו צילום, ויפנו אותו לשים גבס, ואחרי הגבס מה יהיה? ילך לשיקום אורתופדי. כמה זמן ייקח עד שהרגל תהיה בסדר? ייקח חצי שנה, לא? נו, בינתיים חצי שנה, יצחק נמצא עם אבא. אומר אברהם אבינו, אני לא אתן לעכב את העקידה, לא אתן. והשכם אברהם בבוקר, לוקח אש, לוקח מאכלת, לוקח עצים ובודק אותם, אומר הרמב"ן, שלא יהיה בהם תולעים. ויבקע הצעולה לבדוק שאין בהם תולעים, שלא יהיה דבר שיעכב את העקידה, אני לא מתכוון לדחות אותה רגע. וישכם אברהם בבוקר, מה הוא עושה? בוקע עצים, לא נותן לבן שלו לגעת באבן כדי שלא תיפצע, שלא יש שום אמת לה שהעקידה העקידה איכשהו תידחה, אין דחייה. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, רבותיי, שימו לב. אומר המדרש רבה, והיא ביום השלישי וישא אברהם את עיניו וירא את המקום מרחוק. אומר המדרש, תראה, אף פעם הקדוש ברוך הוא לא מחזיק צדיקים בצער יותר משלושה ימים. והמדרש מביא רשימה שלמה של דברים שהקדוש ברוך הוא לא מחזיק בצער צדיקים יותר משלושה ימים. אחרי שלושה ימים אברהם אבינו מוצא את הר המוריה. הוא מוצא את הר המוריה והולך ושם את האבנים. רבותיי, אומר המדרש, והיא ביום השלישי וישא אברהם את עיניו ודאו דכתיב, יחיינו מיומיים ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. הפסוק מופיע בהושע בפרק ו'. מה זה הפסוק הזה? אומר הרן, סליחה, הצלח בדרושים, יחיינו מיומיים זה שני ימי ראש השנה, וביום השלישי יקימנו זה יום כיפור. פירוש הדבר, שאם אנחנו הולכים לדין יומיים של ראש השנה, שם קובעים חיים, יחיינו מיומיים. ואם חס וחלילה לא, אז ביום השלישי יקימנו, יבוא יום כיפור, שם נזכה. כך אומר הצלח בדרושים. אומר המדרש, ויהי ביום השלישי וישא אברהם את עיניו, עדהו דכתיב, יחיינו מיומיים ביום השלישי יקימנו ונחיה לפניו. שואל הגאון מווילנה, מה הקשר? לוואי ביום השלישי וישא אברהם את עיניו. מה החיבור? אומר הגאון מווילנה, דבר פחד. אומר הגאון מווילנה, דע לך,
שאין מצב כזה שמשלמים בעולם הזה שכר מצווה. אין מצב כזה. למה? כי שכר מצווה בעי אלמה לקה. למה לקה? כי אין בכל העולם הזה, מהודו ועד כוש, אין בעולם הזה מספיק כסף או הנאה שיכולה לשלם שכר של אומן יאין שמי רבו אחד. אין. העולם הזה עם כל ההנאות שאתם מכירים, אין לו אפשרות לשלם אמן יאין שמי רבו אחד. אתה יודע מה זה דומה? אחד קיבל צ'ק של 60 מיליון דולר והולך לקנות עם זה טופי. אין עודף מ-60 מיליון דולר. אין. אם הוא קונה מגדל, אז זה בסדר, יכול לתת את הצ'ק, יקבל עודף כמה לירות. הטופי, אין אפשרות, אומר הגאון מווילנה, לשלם בעולם הזה שכר מצווה. אין. למה? כי יפה אומרת המשנה, קורת רוח בחיי העולם הבא, מכל חיי העולם הזה. אתם יודעים מה זה קורת רוח? מישהו יודע מה זה קורת רוח? מה זה קורת רוח? אומרים קורת רוח, מה זה? יש אנשים שמחלקים בבתי כנסיות טבק. קיבלתם פעם טבק? נותנים טבק. מה עושים עם הטבק הזה? מריחים. זה קוראים קורת רוח. עושים רוח, זה קורת רוח. ביידיש קוראים לזה השמק טבק. זה קורת רוח. מאיפה אתה יודע שזה נקלט? עשה אפצ'י סימן שזה עובד. זהו. אתה יודע, הנה, העובד המנוע, ברוך השם. יפה, קורת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. פירוש הדבר, אתה קורא את זה, אתה אומר, בטח, אולי הכוונה עולם הזה של אחד אריתראי שבא בתוך קופסה של חצילים. אז אולי, מה שעובר אפי שעה קורה בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה של מישהו מאוד מסורי, שהגיע לפליט להונגריה. לא! אומר הגאון מווילנה, איפה יש לנו מושגים של העולם הזה? מגילת אסתר. והיא בימי אחשוורוש, אחשוורוש המולך ועוד ועד כוש ועשרים מהמדינה. מה היה שם? מיטות זהב וכסף וכלים מכלים שונים. ויהיה מאחור כך גיעד המלך. והשתייה כדת אין עונד. מה נתן שם? כלים חד פעמיים מזהב. לא כלים חד פעמיים מפלסטיק. כלים חד פעמיים מזהב. ולכל אחד נתן יין יותר זקן ממנו. וכמה אתה? 76. תביא לו קוביניון צברי שנת 1900. הביא לו בקבוק 150 שנה אחורה. זה מביא לו. אומר הגומר, קח את כל מגילת אסתר, עם כל ההנאות שלה, מהודו ועד כוש, עם רצפת ועד ושש ודר וסחרת ומיטות וכלי זהב וכל זה, בשיא התענוגות של העולם שאתה מכיר, ושמק טבק של העולם הבא, הנאה של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. רבותיי, אין אפשרות לשלם פה שכר מצוות. אומר הגאון מווילנה, שואל המדרש, איך אתה עומד לבקש בעזרת השם בקשות? ועקדת יצחק לזרוע היום ברחמים תזכור, כמו שכבש אברהם אבינו את רחמיו, ועקדת יצחק ותזכור עקדת יצחק ותתקע בשופר של עיל, ותעשה ותעשה. תגיד, יש אפשרות לשלם את עקדת יצחק? או מן יש שמרה בו אי אפשר לשלם. על מה אתה מבקש עקדת יצחק? על מה אתה מבקש? שכר מצווה בעיין מלאקה. אומר המדרש, אומר הגאון מווילנה, זה מה שהיה קשה למדרש. אומר המדרש, יחיינו מיומיים. היומיים שהלך אברהם אבינו לעקדה, ולקח וחבש את החמור, וקם בבוקר מוקדם, ובקע עצי עולה, ושם את יצחק אבינו בקופסה. את זה הקדוש ברוך הוא לא ביקש ממנו. הוא לא אמר לו לקום בבוקר ולחבוש את החמור ולהכין עצים. זה אברהם עשה משלו. יחיינו מיומיים שלפני העקדה. ביום השלישי, מה שאברהם אבינו עקד אותו בראש השנה, זה ונחיה לפונור. זה נקבל שכר לאחר המאה ועשרים שנה. זה לא קשור לראש השנה. ראש השנה, אתה יודע בזכות מה? ראש השנה זה ויקח את העיל תחת יצחק בנו. העקדה עצמה אין לה תשלום. אברהם אבינו נצטער שהוא לא יכול לעקוד את הבן שלו. זימן לו הקדוש ברוך הוא ואמר, הנה עיל, בבקשה.
יש לך חיל, קח אותו. בשכר ההכנה למצווה, זה השכר שאנחנו מקבלים, אומר הגאון מבילנה. אם כך יוצא, שכל עבודתנו בראש השנה, סביב הקידה. וכל הזכויות, אומר הגאון מבילנה, זה ההליכה לקראת העקידה. יחיינו מיומיים. אם ככה, מי חוטב עיציך? מי זה חוטב עיציך? זה אברהם אבינו. למה בחרת דווקא חוטב עיציך זה אברהם אבינו? תבחר עוקד את בנו אברהם אבינו. הפשטו על פי הגאון מבינה, מי חוטב עיציך כי זכות העקידה שאנחנו יכולים לקבל ממנה, מאיפה יונקת? יונקת מהחוטב עיציך, משם אנחנו יונקים את זה. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, סגרנו פינה אחת. בוא ניגש לפינה השנייה. שופר, עקידה סיצחוק. אבל יש לנו מלכויות, זיכרונות ושופרות. יש לנו כסדר תפילה שחז"ל למדו מפסוק בפרשת בעלותך. ביום שמחתכם ובעדיכם ובראשי חודשכם ותקעתם בחצוצרות ושופרות. על עולותיכם ועל דבחי שלמכם והיו לכם לזיכרון זה זיכרונות. אני השם אלוקיכם זה מלכויות. נו, אז כבר שואלים חז"ל במדרש. יוצא שמלכויות זה בסוף. ואנחנו שמים מלכויות בהתחלה. שאלת המדרש, מי שרצה יעיין בילקוט שמעוני, בפרשת בעלו יסחו. רבותיי, 9 ברכות אנחנו אומרים בראש השנה. 9 ברכות. למה 9? מאיפה לקחנו את 9 האלה? מה המקור ל9 הברכות שאנחנו אומרים בראש השנה? מה המקור לזה? גמרא במסכת ברכות. אומרת הגמרא במסכת ברכות. 9 ברכות שאומרים בראש השנה כנגד מה? כנגד 9 פעמים שהזכירה חנה את שם השם בתפילתה בראש השנה. 9 פעמים. כנגד זה יש לנו 3 ברכות בהתחלה, 3 ברכות בסוף ו3 באמצע. השלוש האלה כנגד תפילת חנה. רבותיי, גמרא ראש השנה י' א', בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל, בראש השנה נפקדה חנה, בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, בראש השנה פסקה עבודה אבותינו ממצרים. מה חז"ל באים להגיד לנו כאן? פשוטם של דברים, חז"ל באים להגיד לנו מה אנחנו עושים בראש השנה. למה קוראים ביום הראשון של ראש השנה והשם פקד את שרה כאשר אמר? למה? כי בראש השנה נפקדה שרה. למה אנחנו קוראים בהפטרה של יום א' בראש השנה על אלקנה? כיוון שבראש השנה נפקדה חנה. למה ביום ב' אנחנו קוראים על העקידה? כולם יודעים כי העקידה הייתה בראש השנה. מה אנחנו מפטירים ביום ב' בראש השנה? כה אמר השם, הנה קולך מבכי ואינך מדמעה, כי ישכר לפעולתך ויש תקווה לך איתך ושבו בנים לגבולם. רחל נפגלה בראש השנה. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. איפה הוא מופיע? הוא מופיע, אתה יודע איפה? הוא מופיע בשיר של יום של ראש השנה, על פי שיטתו של הגאון מווילנה. נוסח ספרד אומרים כל יום את השיר של יום. היום יום שני בשבת, שבו עוברים לבית המקדש. מה השיר של יום? בני קורח. יום שלישי, מזמור לאסף. אומר הגאון מווילנה, בראש השנה, מתי שלא יוצא השיר של יום, של יום חמישי. למה? כי זה המקור ליום הדין בראש השנה. תקעו בחודש שופר בכסל ליום חגנו, כי חוק לישראל הוא משפט אלוקי יעקב, שיר של יום שאמרנו אותו היום בסייעתא דשמיא. מה ההמשך שלו? עדות ביוסף שמו בסתו על ארץ מצרים. מתי הוא יצא? בראש השנה. לכן הצמידו לנו את 2 הפסוקים. אומר המהר"ל, השיר הזה הוא שיר של יום של ראש השנה בגלל הפסוק האחרון שלו, ויאכילהו מחלף חיטה ומצור דבש אז ביקר. לכן לוקחים לחם ומטבילים אותו בדבש, זה המקור שלו, כי זה היום שבו לוקחים דבש ומטבילים בתוך אוכלה, חוץ מתפוח ודבש. עד כאן הכל מובן, סייעתא דשמיא. מה יש לנו עוד? בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו במצרים. מה זה קשור לראש השנה? פשוט מאוד, כי בראש השנה אתה בעזרת השם בקידוש תחזיק את הגביע, מה תאמר? זכר ליציאת מצרים. מה קשור ראש השנה ליציאת מצרים? תסביר לי. פסח יציאת מצרים אני מבין, שבועות קבלת התורה אני מבין, סוכות הושבתי, מה קשור ראש השנה? מה קשור ליציאת מצרים? התשובה, כי בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים, ובראש השנה פסקה עבודה מאבותינו, אז זה זכר ליציאת מצרים. זה פשוטם של דברים.
עכשיו בואו נרד לעומק. בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים ופסקה עבודה מאבותינו. מה זה נפקדה רחל, שרה וחנה? מה זה? אנחנו אומרים בתפילת תנתנה תוקף, כמה יעברון וכמה ייבראון. הקדוש ברוך הוא קובע בראש השנה כמה ייוולדו וכמה ילכו מכאן. אז מה זה בראש השנה נפקדה שרה רחל וחנה? מה זה? רבותיי, בואו נעמוד על יסוד נפלא ביותר. אנחנו לא יודעים מהי התפילה של שרה לזכות לבן. אנחנו לא יודעים מה התפילה של רחל לזכות בבן. אבל אנחנו כן יודעים מה התפילה של חנה לזכות לבן. זה אנחנו יודעים. הרי 9 הזכרות השם שיש שם, זה המקור לראש השנה. אז בואו נקרא מה שכתוב. ההפטרה שנקרא ביום א' דראש השנה בסייעתא דשמיא. אלקנה וחנה עולים כל שנה לרגל. פסח, שבועות, סוכות. מה שנאמר כאן בהפטרה קרה בראש השנה. כך כתוב. ויהי היום ויזבח אלקנה. ויהי היום, פתחנו את השיעור ואמרנו, אומר הזוהר, ויהי היום הזה? ראש השנה. ויהי היום ויזבח אלקנה ונתן לפנינה אשתו ולכל בניה ונותיה מנות. ולחנה ייתן מנה אחת אפיים, כי את חנה אהב והשם סגר החמה. וכן יעשה שנה בשנה מדעלותה בבית השם, כן תחיסנה פנינה ותבכה ולא תוכל. ויאמר לה אלקנה אישה, חנה, למה תבכי ולמה לא תוכלי ולמה ירח לבבך? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. ואתה קם חנה אחרי אוכלה בשילו ואחרי שתו, ואלי הכהן יושב על כיסא מזוזת אחל השם, והיא מרת נפש, ותתפלל על השם ובכה תבכה. עומדת חנה בתוך משכן שילו ומתחילה לבכות, והנה התפילה שלה. ותידור נדר ותאמר, השם צבקות, אם ראו תראה בעוני אמתך וזכרתני ולא תשכח את אמתך, ונתת לאמתך זרע אנשים, ונתתיו להשם כל ימי חייו, ומורה לא יעלה על ראשו. זה התפילה שלו. תפילת חנה. עומדת חנה ואומרת, ריבונו של עולם, תן לי ילד. אם תראה בעוני אמתך, תן לי ילד עם בקשת. מה אתה חושב שאני אשתמש עם הילד הזה? אני הולדת אותו ונותנת אותו לקדוש ברוך הוא. נזיר הוא יהיה. מבטיחה חנה. רבותיי, אתם רוצים לדעת איזה תפילה? בואו נלמד את הגמרא. מה הגמרא מדברת על התפילה הזאת? גמרא, ברכות דף למד א', עמוד ב'. אומרת הגמרא, השם אלוקים צבאות. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר, מיום שברא הקדוש ברוך הוא את עולמו, לא היה אדם שקראו לה הקדוש ברוך הוא צבאות, עד שבאה חנה וקראתו צבאות. הפעם הראשונה שמישהו קינה את השם הזה צבקות. הפסוק, השם הזה מופיע פרשת בו, השם הזה מופיע בתורה, אבל מישהו שיקרא לו בשם הזה, חנה הייתה הראשונה. מה היא אומרת? תשמעו נוסח, חזל מגלים לנו. ריבונו של עולם, מכל צבעי צבאות שבראת בעולמך, קשה בעיניך שתיתן לי בן אחד? ריבונו של עולם, תראה גלקסיה, מיליארדים של כוכבים, תראה מה יש לך בעולם, טריליון סינים, קשה לך לתת לי ילד? כך מבקש, ילד אני מבקשת, מה היא מבקשת? משל, למה הדבר דומה? למלך בשר ודם שעשה סעודה לעבדיו, בא אני אחד ועמד על הפתח, אמר להם תנו לי פרוסה אחת, ולא השגיחו עליו, דחק ונכנס אצל עבדיו, אמר לו, אדוני המלך, מכל הסעודה שעשית קשה בעיניך לתת לי פרוסה? איזה יופי של משל. עומדת חנה, ארמון המלך, כמו אני שעומד על הפתח, מה הוא מבקש? תן לי בבקשה פרוסה. נכנסים אנשים מוזמנים, עוברים כולם עם פפיונים, עוברים כולם, נכנסים לתוך החתונה, יש סעודה של המלך, השקת כוסית לכבוד השנה החדשה. עומד העני בפתח, אומר, אדוני השר, אדוני השר,
אתה יכול לתת לי לחמנייה, יש פה, תזרוק לי לחמנייה, תעשה דבר. אף אחד לא מסתכל. סליחה, חבר כנסת, אתה יכול להביא לי בבקשה לחמנייה, תזרק לי שם, כמה ופלים? אף אחד לא מסתכל, ממשיך לזה. אני עומד בכניסה לאולם, הזמנה של המלך, הם מחכים למפגש הזה, כולם פפיונים. איזה לחמניות. מה עושה אני? נכנס מתחת לשולחן, כי אם הוא ייכנס מעל השולחן, מיד תפסו אותו, יסתובב אותה, יזרקו אותו החוצה. מה עשה? שכולם עשו לחיים, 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 לא השגיחו, וזה, צ'ופ, נכנס מתחת לשולחן, ומגיע עד לכיסא של המלך. יוצא החוצה, אומר, אדוני המלך, אתה יכול לתת לי לחמנייה? איזה יופי חנכת בראש השנה. הגיע עד המלך, ביקשה לחמנייה. רבותיי, מה הולך כאן? אתם מבינים את המשל הזה? יכול אני לעמוד על פתח של אולם שמתקיים טקס עם הנאמנים למלך? ראיתם פעם אני עומד בפתח של ארמון ויכול להיכנס לבקש, תביא לחמנייה? איפה שבח הבטחה? איפה בן תפלוחה? איפה עם כל החברות האלה? איפה הצבא? איפה השגחה? איך הגיע השנורר הזה לכניסה לאולם? איך נכנס? מה צריך לומר? הביאו ארגז של שתייה, הוא נכנס בתוך ארגז של חצילים, נכנס, הסתנן, הגיע לעולם, הקשוף המייסל, הגיע. הגיע לעולם ומנדד לכולם, תביאו לחמנייה, אף אחד לא מזיז אותו. הוא מצליח להיכנס עד המלך, הוא אומר, תן לחמנייה. והמלך, במקום לקרוא לאיזה צלף, להוריד אותו מהכביש, הוא נותן לו לחמנייה. זה הבקשה של חנה, רבותיי, ראש השנה. עומדת חנה ואומרת, ריבונו של עולם, השם אלוקים צבקות, מכל מה שבראת בעולם קשה לך לתת לי לחמנייה. מה היא בקשת? בן, מה דעתכם? נעמוד כולנו בראש השנה ונאמר, ריבונו של עולם, מכל טריליוני הדולרים שיש לך בעולם קשה לך לתת לי 10 מיליון דולר? מה ביקשתי? 10 מיליון דולר, בקשה לגיטימית, אני לומד מחנה, ככה חנה עשתה. אין ספק שאם זה נבקש מהקדוש ברוך הוא נקבל. אבל למה לא נבקש? כי חנה לא ביקשה ילד בשבילה. בשביל מי ביקשה שילד? והשלטי הוא לשם. אני אתן את זה לקדוש ברוך הוא, זה לא שלי. אומרת הגמרא בברכות, אמרה חנה, לא רוצה ילד קטן, לא רוצה ילד גבוה. לא חכם, לא טיפש. ונתת לי זרע אנשים, בראשים, לא חכם, לא גבוה. רבותיי, ראיתם פעם מישהו שאין לו ילדים עושה התנאיה, מה הוא רוצה? אני רוצה לא גבוה, לא נמוך. לא כזה, לא כזה. תקחי מה שיש בקופסה, תקחי, תגיד תודה רבה, תלכי, מה את עושה התנאיות? היא עושה הזמנה. אם את הולכת למכוניות, תגיד, היא רוצה דלת צבע אופי, וזה מתרומם עם קוד נייד. בסדר גמור, אתה משלם. אתה מבקש ילד, אתה אומר מה אתה רוצה? רשימת הזמנות, סמן וי. מה את רוצה? יש לך עוד עשר. אומרת חנה, ריבונו של עולם, אם זה היה בשבילי, כל מה שאתה נותן אני לוקחת. זה בשבילך. בשבילך אני רוצה, ריבונו של עולם. ילד לא גבוה ולא נמוך ולא חכם ולא טיפש. זה ילד שעומד להיות מייצג שלך, אז תן משהו שלם בשבילך. אם נבקש 10 מיליון דולר, אם נבקש, לא בשבילנו, בשבילך, נקבל. אבל אף אחד לא מבקש כדי להעביר. הוא מבקש את זה שישאר. מה, הוא לא תחנת מעבר. תן 10 מיליון דולר, אתה רוצה חצי, אני אתן, חצי את השיר. חנה אומרת, לא, וישלטי הוא לשם, שנתיים אני שם אותו נזיר להשם, לא יצא מיון משכן. אותה אתם יכולים להסביר לי מה כתוב כאן? מה התפילה של חנה? ראש השנה זה חנה, 9 ברכות זה חנה, אומרת הגמרא מסכת ברכות. מה לומדים מחנה? רבותיי, אומר הספר שיחת אליהו, דבר נפלא. אומר הספר דרש דוד, כולם אותו יסוד, דבר נפלא. בראש השנה נפקדה שרה, בראש השנה נפקדה רחל, בראש השנה נפקדה חנה, בראש השנה יצא יוסף, בראש השנה פסקה עבודה מאבותינו. רבותיי, שימו לב מה כתוב כאן. שרה אמנו באה לאברהם אבינו ואמרה, אחרי שנולד לו ישמעאל, מה היא אומרת לאברהם? חמסי עליך. אומר רש"י, מה זה חמסי עליך? מה אתה אומר חמסי עליך? מה? אומרת שרה, אברהם, בברית בין הבתרים אמרת לקדוש ברוך הוא,
אני הולך הרירי, ואנוכי הולך הרירי. אומרת לו שרה, למה אמרת אנוכי הולך הרירי? היית צריך לומר, ואנחנו הולכים הרירים. למה אמרת רק אתה הולך הרירי? הקדוש ברוך הוא שמע לתפילה שלך, ואתה זכית לילדים. מאיפה? מהגר! למה לא ביקשת עליי? היית צריך לומר, ואנחנו הולכים הרירים. הייתי נפקדת ביחד איתך. יש לה תלונות לאברהם אבינו. באה רחל אמנו, אין לה ילדים. היא באה ליעקב אבינו, מה אומרת לו? הבה לי בנים ועם עין מתה אנוכי. תביא ילדים! הוא אומר ליעקב אבינו, מה? אני? התחת אלוקים אנוכי? מה את רוצה ממני? אומרת לו רחל, אבא שלך כשלא היה לו ילדים, מה עשה? ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי הכרה היא ואתר לו השם. אבא שלך התפלל. למה אתה לא מתפלל עליי? שואלת רחל. אומר ליעקב אבינו, אבא שלי התפלל כי לא היה לו ילדים. לי יש ילדים כבר מלאה, אז למה שאני אתפלל? את אין לך ילדים, תתפלל לי את! אומר המלבין, 19.5 שנה חנה הכרה. 19.5 שנים. אחרי 10 שנים, היא אומרת לאלקנה, תיקח אישה נוספת. אולי אני אבשה. לא נושא. וכי עשה את הצרתה גם כעס בעבור הרימה. פנינה כל הזמן מרגיזה אותה לשם שמיים, אומרת הגמרא במסכת בבא בתרא. כדי שתבכה, כדי שיוולד שמואל ממנה. בשביל לשלד את ילד ששקול כנגד משה ואהרון, צריכים להוריד ים של דמעות. והיא בוכה. וכוס של דמעות מתמלא. מגיע ראש השנה, אלקנה חוזר, אחרי 19.5 שנים של עקרות, ואומר לה אלקנה, למה את בוכה? למה את בוכה? חנה, למה תבכי ולמה לא תאכלי? ולמה ירח לבבך? למה? הלא אנוכי טוב לך מעשרה בנים. מה צריך ילדים? של מה צריך? מה שעושים לך ילדים, אני אעשה לך. מה צריך? שמישהו ילך למכולת? תקחי אלקנה, אני בא, הולך להביא לך מה שאת רוצה. מה את רוצה? מישהו יושב איתך בארוחת ערב? אני יושב איתך כל ערב. מעכשיו ארוחת ערב אני איתך. מה את רוצה? אני אתן לך. אומר המלבים, 19.5 שנים היא שמחה על מי? היא שמחה על התפילה של אלקנה. 19.5 שנים. אחרי 19.5 שנים, שבא ואומר לה, אנוכי טוב לך מעשרה ילדים, אמרה חנה, סימן שהוא כבר לא מתפלל עליי. היא ניגשה למשכן שילה והתחילה להתפלל, אומר המלבים. התקפצו להם ארבעה דברים שזכתה חנה להיפקד בראש השנה. א', והיא מרת נפש, והשם שומע לשבורי לב. ב', ותתפלל על השם, התפללה בכוונה. ג', ובחות תבכה בראש השנה, ושערי דימה לא ניללו. ותידור נדר שקיבלה על עצמה נדר בשעת סכנה ובשעת צרה, ומשקבל נגד בשעת צרה, נענה. אמרה חנה ככה, הוא לא מתפלל, עכשיו אני הולכת. ניגשה למשכן שילה, בכתה ונענתה. רבותיי, למדנו מכאן יסוד נפלא. שאדם שבוטח באחרים, שהתפללו בו, הוא פונה לרב הזה, ולרב הזה, תעשה טובה, תתפלל עליי. תעשה טובה, תפעל על הישועות. קח את הפתקה שלי, תחזיק את זה אצלך מתחת למחזור בראש השנה. הולך רגוע לראש השנה. ברוך השם, נתתי לאדמור את הפתק, נתתי לרב שלי את הפתק, נתתי לקובל שלי את הפתק, אני רגוע ברוך השם. ככה, אומר הקדוש ברוך הוא, זה לא ראש השנה. אדם שבוטח באחרים שהתפללו בשבילו, זה לא ראש השנה. אין סיכוי לראש השנה אצלו. כי בראש השנה נפקדה שרה, מתי? כשהיא הבינה שאברהם אבינו כבר לא התפלל בשבילך, הוא נפקד. רחל אמנו התחילה להתפלל לבד, היא נפקדה בראש השנה. חנה התחילה להתפלל לבד, נפקדה בראש השנה. יוסף, מתי יצא מבית האסורים? בראש השנה. למה בראש השנה? כי בראש השנה מלאו שנתיים לזמן שהוא פתר את הפתרון של החלום אצל שר המשקים. מה הוא מבקש משר המשקים? אם זכרתני והזכרתני
והוצאתני מן הבית הזה. רבותיי, כמה זמן לוקח לבן אדם שהוא שוכח דבר? כמה זמן? שנה. כך אומרים חז"ל. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לזכור את מעשה עמלק. אומרים חז"ל, לכן כל שנה חוזרים בפרשת זכור, כי אחרי שנה יש שכחה. הוא ביקש פעמיים, זכרתני והזכרתני, על כל זכירת רכות עד שהוא יקבל שכחה. אז כמה צריך לחכות? שנתיים. נגמרו השנתיים, ואתה יודע ששר המשקים כבר לא זוכר אותך? עכשיו אתה תפנה אליי. תפנה אליי ותיוושע. בראש השנה יצא יוסף מבית האסורים. אומרים חז"ל, בראש השנה פסקה עבודת אבותינו במצרים. מה קרה שם? אומר הפסוק בפרשת שמות, ויהי בימים הרבים ההם, וימת מלך מצרים, וינחו בני ישראל מלעבודה, ויזעקו, ותעל שעבתם אל האלוקים. מה קרה עכשיו? אומרים חז"ל, כל הזמן עם ישראל חיכה שפרעה ימות. אמרו, הוא ימות, ניוושע. באותו רגע שראו שפרעה מת, ולא קרה שום דבר, ויצעקו אל השם. פנו לקדוש ברוך הוא שיושיע אותם, אומר הספר פה קדוש לרבי צלם מוולוז'ין. ברגע שפנו לקדוש ברוך הוא, אז נענו. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, נחזור בחזרה לספר דברי אליהו, שאומר דבר נפלא. חנה פונה לקדוש ברוך הוא, משל לעני שעמד על פתח הארמון, המלך עושה סעודה לעבדיו. עומדת חנה בפתח הארמון כעני. בראש השנה האדם צריך לבוא לפני הקדוש ברוך הוא כמו אני. כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. ריבונו של עולם, לא מגיע לנו כלום. אתה בא כמו אני שעושה ככה, בבקשה תן לי כסף. ואתה בא ואתה דופק בדלת של הקדוש ברוך הוא מתוך ידיעה שפה יש כסף. אתה לא דופק סתם, אתה יודע שפה יש מישהו שנותן. הוא הבעל הבית של הכל בעולם, כל מה שאתה צריך נמצא כאן. אתה בא כדלים וכרשים דפקנו דלתיך. מה הייתה הבעיה של חנה? חנה פנתה לכולם, רק לא למלך. היא פנתה למשרתים, תעשה טובה, תן לחמניה. תעשה טובה, תן לחמניה. הלו, תיכה אדוני, זרוק לי לחמניה. הלו, תן לי משהו. היא לא זכתה, כולם, אף אחד לא הסתכל עליה. מתי היא נענתה? היא הסתננה ונכנסה אל המלך. היא הגיעה אל המלך מתי? למשכן שילה. נכנסה למשכן שילה אל המלך. מה את עושה? את מסכנת את החיים שלך. אומר העין יעקב, אמרה חנה, אין לי מה להפסיד. מקסימום צלף יהרוג אותי, אבל אישה שאין לה ילדים, אומרת הגמרא, חשוב כמת, אז מה זה משנה לו איך יהרוג אותי? היא באה מתוך ידיעה שאין לי מה להפסיד. אני נכנסת למלך תוך כדי זה שאני יודעת שיכול להיות שצלף ייתן יריעה, אבל אני רוצה ילד. רבותיי, עם אלה הדברים הגענו לראש השנה. ראש השנה למדנו את התפילה מחנה. אומרת הגמרא במסכת ברכות, הני תשע ברכות, אומרת הגמרא, כנגד מי? כנגד תשע הוויות שנאמר בתפילת חנה. רבותיי, חנה ידעה שכל זמן שהיא תולה את יהבה במישהו אחר, התפילה שלה אין לה שום תועלת. אתה פונה לעבדים, תפנה למלך, כנס למלך ישירות. ביום שני אנחנו עומדים לפני המלך. ביום שני נכנסים אל המלך. אומר הספר שיחת אליהו, מתי נכנסים למלך? חנה נדחקה ונכנסה לפני המלך. מתי? כתוב בחז"ל, חזרנו לתחילת השיעור. אומר הקדוש ברוך הוא, תיקו לפוני בשויפור של עיל, כדי שאזכור לכם הקדע שיצחוק בן אברהם. אומרת הגמרא, כל השופרות כשרים חוץ משל פרה. למה? כי פרה, אומרת הגמרא, מזכיר את חטא העגל.
והיות והשופר הוא סנגור, לא יכול להיות שקטגור יהפוך לסנגור. השופר של פרה הוא קטגור, כי הוא מזכיר את העגל, בין קטגור נס או סנגור. שואלת הגמרא, לא מבינה, מזכיר את העגל? הכהן גדול ביום הכיפורים עובד בבגדי זהב, שואלת הגמרא. אם אסור כזה קטגור נעשה סנגור, עבודת הכהן קדום לחפר עוונותיהם של ישראל, הולך עם בגדי זהב ומזכיר את חטא העגל? אומרת הגמרא, בעזרה אין בעיה. איפה הוא משיל את בגדי הזהב ומחליף אותם לבגדי לבן? נכנס לקודש הקודשים, הוא מוריד את בגדי הזהב ונכנס עם בגדי לבן. למה? כי אין קטגור נעשה סנגור. שם הוא נכנס עם בגדי לבן. לפני ולפנים, שם לא נכנסים עם זהב. שואלת הגמרא, נו, אם ככה, אז מה הבעיה לתקוע בשופר של פרה? שואלת הגמרא, מה פתאום? שופר? כלפני ולפנים דמו. תקיעת שופר, אתה נכנס לקודש הקודשים. אומר הספר שיחת אליהו, אתה יודע מה זה קודש הקודשים? כל בקשה שהכהן גדול ביקש ביום הכיפורים בקודש הקודשים התקבלה. כותב הריבו מבעלי התוספות. לכן אמרה תורה, והוא אישה בבתוליה ייקח. למה? שמה נתן את עיניו באישה ורוצה להתחתן איתה ולנשואה, אז מה הוא יבקש בקודש הקודשים? לימור שלם, תהרוג את בעלה כדי שאני אוכל להתחתן. ומהקודש ברוך הוא, אל תבזבז אנרגיה, אתה בן כל לא יכול להתחתן איתה. אל תשקיע אנרגיה בתפילה שלך בראש השנה לדבר הזה, ביום הכיפורים. ביום ראש השנה, אומרת הגמרא, בתקיעת שופר, אתה לפני ולפנים, נכנסה חנה ונדחקה אצל המלך. רבותיי, אם הכהן עשה משהו שלא כהוגן בלפני ולפנים, אתם יודעים מה קרה לו? הוא הפך להיות זיכרונו לברכה. היו מושכים אותו עם חוטים של זהב, אומר הזוהר. מושכים אותו! הוא מת! אנחנו בראש השנה נכנסים כל אחד מאיתנו בזמן תקיעת שופר לפני המלך. זה הזמן לבקש הכל. תן לי פרוסה המלך, תן לי. לא מגיע לי. אף אחד לא יסתכל עליי, רק אתה. אתה אבי הסעודה, אני לא פונה לאף אחד מהנאמנים. רבותיי, בראש השנה אין לנו כלום. כלום! לא חיים, ולא פרנסה, ולא בריאות, ולא ילדים, ולא נחת, ושלום בית, כלום. כרטיס האשראי יתרת אפס, זירו, כלום אין. אתה מתחיל באלף דה ראש השנה בלילה, ריבונו של עולם, אוויר. בבקשה מספר אחת. זוכרנו לחיים, תן לי לחיות. אתה חי. כן, אבל אני יודע שהיום פג תוקף, נגמר הכרטיס, תעביר אותו בקטפומט, זורק אותו החוצה, אומר. נא לפנות לבנק, ריק. קפת, צריך להחליף סים. זה ראש השנה. אין לך לא בריאות ולא פרנסה ולא נחת ולא ילדים, כלום. ראש השנה מתחיל הכל מחדש. בראש השנה אתה נמצא לפני המלך. בראש השנה אתה יכול לומר, השם צבקות, מכל הצבקות שבראת בעולם, אין לך יכולת לתת לי ילד אחד. אין לך יכולת לתת לי שידוך לבת שלי. אין לך יכולת להביא לי פרנסה. אין לך יכולת להביא לי נחת מהילדים. אין לך יכולת, זה ראש השונה, זהו לבוא לפני מלך, הכל אתה יכול לקבל, אבל צריכים להידחק פנימה ולדעת שאין שום כוח בעולם, שום כוח חוץ מהקדוש ברוך הוא. כל זמן שתלדו תקווה באחרים, אברום וינקב ואלקנה, לא זכו לכלום. מתי נענו? כששרה פנתה לקדוש ברוך הוא, ורחל פנתה לקדוש ברוך הוא, וחנה פנתה לקדוש ברוך הוא, ויוסף פנה לקדוש ברוך הוא, ועם ישראל פנה. בראש השנה נפקדה שרה, רחל, חנה. זה ראש השונה, להידחק לפני המלך. רבותיי, דיברנו בשבוע שעבר, שאם האדם לא מודה, הוא לא יכול לבקש הלאה. אחרי מודים אנחנו לך, אתה יכול לבקש, הוא כתוב לחיים טובים. חובתנו בעת הזאת להודות לקדוש ברוך הוא על זה שברוך השם שנה שלמה
שישבנו פה בצוותא מדי יום חמישי בלילה, ישבנו ועסקנו בתורת השם, זכינו להגות בתורה, זכינו לסייעתא דשמיא שכולם ברוך השם יושבים והוגים בתורה, הוגים בתורת השם. זה לא דבר פשוט, זה לא דבר ברור, זה מתנת אלוקים שאי אפשר לשער את המתנה הנפלאה הזאת. כשאתה מודה אתה יכול לבקש מהקדוש ברוך הוא. כשם שעזרתנו ביחד לשבת כאן בצוותא ולעסוק בתורה, ככה מבקשים מהקדוש ברוך הוא שגם בשנה באנו לטובה, שנזכה לשבת כולנו יחד כאן ולהגות בתורה בתורת השם, ונזכה שלא תמוש התורה לא מפינו ולא מפיזרינו ולא מפיזרינו וזרע זרינו עד עולם. ונזכה כולנו רבותיי, בוא נאמר בהתרגשות, נזכה כולנו לכתיבה וחתימה טובה בספרם של צדיקים גמורים, לשנה של עלייה בתורה, לשנה של עלייה ביראת שמיים, לשנה שנזכה לנחת מילדים, לשנה שהקדוש ברוך הוא יפקוד כל האנשים שצריכים ישועה בבריאות, שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותם בבריאות, והבריאים הקדוש ברוך הוא יתמיד בריאותם, ומי שצריך שידוכים שהקדוש ברוך הוא ימציא לו שידוכים, ומי שצריך זרע של קיימה שהקדוש ברוך הוא יפקוד אותו בחיילים לעבודתו יתברך שמו. ונזכה כולנו בקרוב ממש לקבל פני משיח צדקנו במהרו ביומנו אמן ואמן.